השנה מצטרפות לבית הספר שלנו ארבע כיתות א', בהן לומדים 96 תלמידים. בהצלחה רבה לתלמידים, למחנכות, למורות ההכלה, לסייעות ולכן העובדים. בית הספר בן גוריון פותח השנה בהתרגשות עם 21 כיתות לימוד, 526 תלמידים, 9 מתוכם חדשים ממש מהשבועות האחרונים בכיתות ב' עד ה', ברוכים הבאים, 60 אנשי צוות, 5 מורים חדשים ואפילו אב בית חדש שהצטרף אלינו. אז כל הכבוד לכם תלמידי בית הספר והצוות, נאחל לכולם בהצלחה. במהלך הקיץ ערכנו שיפוצים, נרכשו מרכזי פעילות חדשים, הוקמה מעבדה חדשה, קנינו שולחנות וכיסאות חדשים לתלמידי כיתות א' וב', הותקנו וילונות, שובצה המזכירות, נרכשו לוחות חכמים, ועוד ועוד ועוד, כל זאת עבורכם. אני רוצה לגלות לכם משהו. אתמול ביקר בבית הספר ראש העיר, מר חיים צורי, ואני שמחה לשתף אתכם שבקרוב נקבל גם הצללה למגרש הטניס. אז כל הכבוד. כשיש שותפים אמיתיים אפשר להגשים חלומות. זה הכל להודות לכל מי שטרח ועבד, ובהצלחה לכולנו. אני מזמינה את יושב ראש ועד ההורים מר עמית קריאל. בוקר טוב לכולם, מנהל בית הספר פרק מדיה, סגנית המנהלת עובדת הדס מזדרוביץ', מורים, צוות בית הספר, והכי חשוב, תלמידים יקרים. ברוכים הבאים לשנת הלימודים החדשה. דרך חדשה מתחילה בתחילי הליכה, אין לדעת לאן היא מובילה. דרך חדשה היא לא בהכרח מוכרת, וכל צעד בה מוביל והופך אותה ליותר מהמוכרת. הילדים הוותיקים של בית הספר, לאחר שנת הלימודים פוריה ומוצלחת, ולילדי כיתות א', שממש לפני רגע הייתי בגן חובה באור, ולדתם בשעה. אל תדאגו ואל תחששו, אתם בדרך להתאהב. כיתה א' לכיתה הראשונה אחרי האחרונה. כאן תלמדו לכתוב את אותיות א' ב', לספור מאחד ועד הסוף, לשיר שירים וגם לרקוד. הגעתם למשפחת בן גוריון, ואנו ניצבים לפני שנה חדשה, מלאה באתגרים חדשים. לכם ההורים, אל תדאגו, הגעתם למקום הנכון. כאן נוכלו למצוא אופן קשבת 24/7 לכל הצוות. אני מאחל לכולנו שנה של עשייה, בריאות וביטחון, לנו ילדינו. שנה טובה. כל אחד הולך איתו במיוחד, מבטיחים לכם שיהיה כאן אחד.
לסיום נאחל למרחות קרה. מי ייתן ותהיה זו שנה מעולה, שנה מוצלחת, נפלאה וטובה, שנת חברות, קבלה ואהבה, שנת שפע וברכה, שנה ממש שקטה, שנת שלום ושנת שלווה ואהבה.
לפני צריך לרגש אותנו. אנחנו מפזרים בצורה מסודרת, קודם כל כיתות א' נכנסות לכיתות. כיתות א' תלווה. קוראים לכל יום